זה, את, לא, את גם לא מוכנה, את באמת רוצה את זה עד כולות נשמתך? לא, לא, בואו. יפה, זה מה שאני אומר, זה מה שאני אומר, זה מה שאני אומר. גם אני בודדת את עצמי, אני לא... את לא רואה את זה. אני... את לא אובססיבית, נכון. אני לא, אין לי תדחת. תקשיבי, אני רוצה להעביר אותך את המחסום של זה לא, זה לא, זה לא. המשפט זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה בדיוק מאותו סיבה שהיא אמרה, זה לא מתאים לי לחכות, לא מתאים לי להביא, לא מתאים לי לא לחכות, לא מתאים. למה? כי כל אחד אומרת, אולי שיותר טוב, אולי שיותר טוב, היא רוצה את המושלם. אין מושלם, שכחי. עכשיו, אני לא אומר לך, תתכחשי לרצון שרוצה אהבה מושלמת, כי אם אני אגיד לך את זה, תקשיב, יש כאלה שאומרים, בחיים אין שום דבר מושלם, צריך להתפשר, מה שמושלם זה בעינייך, סיפורים ועניינים, וזה לא עובד. למה זה לא עובד? כי הלב שלך כן רוצה את המושלם. מה זאת אומרת, אני אקבל את זה שהוא לא מושלם? אבל אני רוצה מושלם. מה אתה מספר לי מושלם? לא אכפת לי שאין מושלם, אני רוצה מושלם. אז אני לא מלך תתכחשי לזה שאת רוצה מושלם. אני אומר לך, נכון, רוצה מושלם, אשרייך שאת רוצה מושלם, שאת אפילו מודע בזה, נסביר לך איך להשיג את זה. אבל זה לא קשור למישהו. לא קשור למישהו. מישהו זה תוספת. זה לא במקום המקורי, מבינה? זה כמו מישהו אומר, אני רוצה להיות צבע, והוא אוכל רק פיצוחים, לא יודע מה. לא, אתה רוצה להיות צבע? שם. אתה רוצה להיות? שם. עכשיו, אני אסביר לך משהו, תקשיב. יש אנשים שיש להם אהבה בזוגיות הרבה יותר גדולה, ממה שיש אנשים שאוהבים את עצמם. זאת אומרת, תביני, זה לא בהכרח אומר שהיחסי הוא פחות טוב מהאהבה, כי יש אהבה עצמית ויש אהבה של זוגיות, אבל יש אנשים שהאהבה הזוגיות שלהם כל כך גדולה, יותר ממש אנשים אוהבים לעצמם, אוהב את אשתו, יותר ממש שזה, הוא אוהב, את מבינה? נראית, באופן יחסי אפילו, הוא אוהב יותר ממש שהוא אוהב את עצמו באופן מוחלט. יש, אם אתה מספיק יודע מה זה אהבה, אתה יכול לאהוב מישהו בצורה יותר חזקה ממה שמישהו אוהב את עצמו אפילו. יש, כאילו, הוא עם כל המדיטציה שלו, אוהב את עצמו פחות ממה שאתה אוהב את מישהו אחר. כאילו, שלא תחשבי שזה אהבה קטנה, זה לא טוב, אם זה בזוגיות זה אהבה קטנה, זה לא אהבה קטנה, זה יכול להיות אהבה אינסופית, אבל פחות אחד. וזה גם חייב להיות פחות כמה, כדי שהיא גם יהיה קצת לאיפה להתקדם. כי אם תגידי פחות אחד, אז בוא, אחד סיימנו. לא, צריך, זה גם יהיה קצת פחות פחות אחד, כדי שיהיה גם לאיפה להתקדם קצת, להחליף. אני חושב שתסביר להם מה זה הפחות אחד. לא פחות אחד, זה יותר מעשי. לא, זה... אני אגיד לך מתי אני אסביר לזה. אם היא תשאל, אבל היא לא שאלה. שהיא תשאל, אני אסביר לך. תקשיבי, בסוף זה יביא יותר אותו מקום, בסדר? אנחנו... ככה, בדייט, בבן אדם, תבדקי דבר אחד. קודם כל תבדקי, מצאתי בו חסרונות, הוא מקלל אותי, זה לא, יפה, או כבר המצווה הוא לא ברור. לא, אני אומר, צריכה משהו לבדוק, נכון? ציפורות. זה אני לא מוכן, אני עושה תקשיבי. תבדקי ברמה הפרקטית, אני נהנית איתו. השאלה אחת, בא לי לפגוש אותו עוד פעם, עכשיו את אומרת, אבל אני לא מרגישה שבא לי לפגוש אף אחד. נכון, אבל עוד פעם. אבל אני יודע, תקשיבי. לא בא לך לפגוש אותו עוד פעם, כי את מצפה לפגוש, זאת אומרת, את לא בא לי לפגוש אותו עוד פעם, כי הוא לא עונה על הציפיות שלי, ומה הציפיות שלך שהוא יעשה לי פרפרים בבטן, שהוא ירגש אותי, שהוא ידהים אותי. אני מסביר לך, זה את יכולה לחכות. אני אומר לך משהו בסוד. גם אם היא פוגשת את אלוהים לדייט, היא זורקת אותו. יש לך 24 שעות דייט עם אלוהים. ואת מזלזל, תקשיב, אלוהים נמצא איתך 24 שעות, מתי הפעם האחרונה שהתאהב בו, שאין כלום, מרד עזוב, זה אלוהים, זה מה אני צריכה, אני צריכה מישהו אחר. אבל איך זה בכל זאת קורה? יש נגיד אנשים שפוגשים פעם ראשונה ואתה אף... אני אסביר לך. ואני חושבת שברגע שיש לך חוויה אחת כזאת, אתה תחפש את הלעד. רגע, זה נכון. רגע, אל תאמר משהו אחר. אתה תמיד מחפש את הדבר הטוב ביותר שאתה מכיר, ואתה תמיד מפחד מהדבר הגרוע ביותר שאתה מכיר. בסדר? זה תמיד עובד לך. זה נכון. אם אתה מספיק חכם, אתה לא רק רוצה את הדבר הכי טוב שאתה מכיר, אתה רוצה את הדבר הכי טוב שאתה יכול לדמיין שיש, אם אתה מספיק חכם, אתה גם מפחד מהדבר הכי גרוע שאתה יכול לדמיין. שיש, עד שאתה מגיע להבנה, וואלה, אז אני רוצה תמיד לאהוב.
אבל עוד לא נתקלתי בזה, לא, אבל הבנתי שזה מה שאני רוצה. כי אתה כבר לוקח את זה שלושה צדדים קדימה, אני רוצה תמיד לאהוב, אני מפחד אף פעם לא להרגיש רע, כבר לקחנו את זה לקצוות, ואז זה גם אתה רוצה את זה, יפה, עכשיו תיישר קו עם המציאות, וגם לא תפחד וגם תאהוב את הכל. אתה רוצה לאהוב תמיד? את המציאות. אתה חייב להסתנכרן עם המציאות. אתה צריך להגיע למצב שאתה הופך להיות המציאות. אם אתה הופך להיות המציאות, אז אתה גם אוהב את הכל, גם מפחד משום דבר. זה המקום היחיד שאפשר לקבל את זה שם. אין אופציה נוספת. אם אתה אומר, זה אני, אז אני לא זה, אז אני לא מסוכרן עם זה, זהו. אין, זה, אבל זה נושא בפני עצמו. עכשיו, איך קוראת התאהבות? בדיוק כמו שאתה מתאהב בתוכנית טלוויזיה, בדיוק כמו שאתה מתאהב בסוג אוכל, בדיוק כמו שאתה מתאהב במקום עבודה, בדיוק כמו שאתה, בדיוק מההתאהבות קוראת מעצם, בדיוק כמו שנבנה הבניין, איך נבנה בניין? עוד זה ועוד זה ועוד זה, ועד שני את הבניין. תודה רבה, ראיתי תוכנית לדוגמה, ראיתי תוכנית. באמת, היה כאילו בהתחלה, כאילו מה... נכון, פתאום דיבדים. עכשיו, מה אני מנסה לומר? בדייט... גם אוכל זה איך אגב, גם אוכל זה. נכון, גם בהרבה דברים. עכשיו, מה אני מנסה לומר? מה אני מנסה לומר? תקשיבי משהו פשוט, תקשיבי. תחשבי שהדייט הזה, את לא מחפשת אהבה אינסופית. בסדר? אהבה אינסופית מחפשים במקום אחר. אהבה אינסופית מחפשים פה. בנושא אחר. בסדר, תבואי נסביר לך איך עושים אהבה אינסופית. עכשיו, כשאת הולכת לדייט, את לא מחפשת, אני יודע שקשה לך, את אומרת, לא, אבל אני כן מחפשת אהבה אינסופית. אוקיי, תחפש את אהבה אינסופית, אז תבואי לפה קבוע, ונסביר לך איך תגיע לזה, ותשאלי את זה גם כן. כי מראש את אמרת, אני רוצה אהבה, אבל עם גבר. לא אמרת, אם היית אומרת, אני רוצה אהבה עם עצמי. עכשיו אנחנו מדברים על זה, אבל אמרת, אני רוצה עם גבר. אוקיי, אז אנחנו מדברים על זה. עכשיו, אבל כשאת הולכת לפגוש מישהו, אל תערבבי בראש שלך המחשבות שאומרות לך, אני עכשיו צריכה לאהוב את עצמי בשלמות, ושכחי, תשימי אותם בצד, אי אפשר ככה. ואני רוצה שאני אחשוב שהוא מושלם. אין אופציה כזו. עכשיו, את אומרת, לא, אני לא רוצה שהוא יהיה מושלם. אם את באמת לא רוצה שהוא יהיה מושלם, אז כולם מתאימים לך, לא את, כן? את אומרת, לא, אני רוצה שהוא ירגש אותי. למה שהוא ירגש אותך? מה את מצפה שיהיה בו? מה את רוצה שיהיה בו? מה את רוצה שהוא יעשה לך זיקוקים? מה את רוצה שהוא יעשה? את לא יודעת, את אומרת אני רוצה להרגיש את זה. תקשיבי, את אומרת אני רוצה, תקשיבי, תקשיבי. היא שאלה שאלה, היא קודם שאלה שאלה. התשובה למה לא, מה קרה? את התשובה. היא קודם שאלה שאלה. היא אמרה איך זה יכול להיות שאנשים מתאהבים וחווים. כי כשאתה צעיר, אתה מלביש על הבן אדם שפגשת את כל מה שדמיינת אתה מלביש עליו. כמה אנשים את מכירה שבאמת חוו ושזה נשאר אחר כך? את לא מכירה, אין כזה, נכון? לא, את אומרת, הנה הוא הכיר והרגיש שיא אהבה זה וזה. אוקיי, וכמה זה נשאר להם את אותו עוצמה? בין שעתיים לשנתיים. עכשיו למה? כי כשאתה צעיר או משהו, כמו ילד קטן שמביאים לו צעצוע. אז יכול להיות שבהתחלה זה כל כך נוצץ לו שהוא חושב שהוא, או הנה עכשיו ניגלתי מסוריי. ואז הוא אומר לי, לא, ניגלתי מסוריך. הנה, עכשיו, זה לא סותר, זאת אומרת, בהתחלה, תראי, בתת מודע שלך, את פעם היית אלוהים. בסדר, מה זה אלוהים? פעם היית מושלמת, הכל מושלם, אלוהים, אני כל יכול, יכול הכל, הכל כרצוני וכולי וכולי. עכשיו את לא אלוהים. פעם זה אומר לפני פחות מרגע, בסדר? עכשיו שכח זה לפני פחות מרגע, את חושבת שזה איפה שהוא שם. לא משנה. עכשיו, מה שקורה שבדיפולט שלך, את רוצה את זה. את גם לא רוצה את זה, כי אם את רק רוצה את זה, היית שם, אבל את גם לא רוצה את זה. אוקיי, ואת רוצה לחזור לשם. ולכן, כשיש את האהבה הראשונה, את הדבר הראשון, עכשיו שאת נולדת, בכלל עוד לא חשבת שהעולם כל כך גרוע. התחלת לגלות שהוא גרוע, רצית אהבה, כדי שמישהו ינחם אותך על זה שאת חושבת שהעולם גרוע. אז האהבה הראשונה, וואי, הנה מצאתי אהבה, עכשיו אני מאושרת, שמחה. אז גילית שזה לא בדיוק ככה. אה, עם אהבה יש חסרונות וכו' וכו'. אבל היום, עכשיו, מה שאני מנסה לומר, עכשיו שאת פוגשת מישהו, תנסי לחשוב שאת מחפשת ידיד. שאת מחפשת חברה לשבת איתה לכוס קפה. יש לי שאלה, היא חברה שלך? או היא קשורה? אתם קשורות? מכירות. אוקיי. שכחי, תקשיבי, תקלי עליי שנייה, תקלי עליי. תחשבי בראש על חברה, יש לה חברה טובה, ידידה טובה. אוקיי, עכשיו, את חברה שלה יותר מאשר של מישהו אחר במדינה? כן, עכשיו. יש את אורי, ידיד שלה. אורי, בסדר, יפה, יפה. יותר ממישהו אחר? יפה, יפה. עכשיו, אותו דבר, תתחילי ככה.
אל תחפשי את זה. תחפשי, אני מחפש את מישהו שנחמד לי איתו כמו שנחמד לי עם זה. אולי בסוף תראית שזה הוא. הייתי איתו כבר, הוא לא. תנסי עוד, הוא לא, אולי את לא. אולי שניכם לא, אולי עכשיו הוא כן. אולי שניכם כן. אני זה האלוהים. טוב. אני מנסה להסביר לך, אני מנסה להסביר לך עוד פעם. ההגדרה שלך צריכה להיות אחרת. זה כמו שאת מנסה לפתוח עסק ואומרת, אני רוצה גם להתאשר ביום הראשון. אני בעד איך שאת רוצה. ואני אגל לך סוד. אם תגידי, אני עכשיו רוצה אהבה אינסופית, גם נביא לך את זה, בסדר? אבל את גם רוצה, גם לא רוצה, גם פה, גם שם. אז תעמי ציפיות, עכשיו אותם, שאת מכירה מישהו, השאלה שלך היחידה, האם אני רוצה לשתות איתו כוס קפה עוד פעם? כן או לא. אבל לא במקום של האם חוויתי פרפרים התרגשויות. זה לא מעניין. האם הצלחתי לשוחח איתו? האם המחשבות שיש לו בראש אני מזדהה איתם? האם המחשבות שעוברות לו בראש שהוא זה, האם הם מעניינות אותי? האם מעניין אותי לשמוע מה הוא חושב? האם מעניין אותי לשמוע מה הוא עושה? האם מעניין אותי לשמוע הסיפורים שלו? או שמה מעניין? אם זה לא מעניין, אם הוא פחות מעניין אותך מאשר לקרוא רכילות בעיתון, אז תקריא עיתון. וואלה, זה יש לו רכילות, מעניין חבל על הזמן. תשמעי, אני אשאל אותך, שאת הולכת לדייט. זה במקום לעשות משהו אחר, נכון? תמיד. יפה, במקום מה לדוגמה? הרבה פעמים, בגלל זה אני... לדוגמה. ללכת ליוגה. יפה. השאלה היחידה שאת צריכה לשאול את עצמך, האם הבן אדם הזה, האם האינטראקציה איתו, לא בקטע שאת מחפשת זה, האם האינטראקציה איתו שווה יותר מיוגה? אם כן, את באה, אם לא, את לא. בסדר? בדרך כלל זה לא, זה בדיוק העניין. עוד פעם, זה לא, אני מבין אותך. אני מבין אותך. זה לא. ואז למה את ממשיכה ללכת? כי אני עדיין מחפשת. יפה, אבל אני מסביר לך. אם את מחפשת את הדבר שיש שווה יותר מכל דבר אחר, לא תמצאי בזה. לא תמצאי, וגם אם יש, אני חושב שאת יכולה למצוא. אני חושב שאת יכולה למצוא מישהו שהוא שווה יותר מכל העולם. אבל אין אפשרות שזה יקרה בפעם ראשונה. אין אפשרות כזאת, את לא יכולה בפעם ראשונה. אין אופציה כזאת, זה יכול להיות שתכירי וזה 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 וזה, ואחרי כרבה פעמים תגידי עכשיו זה שווה לי יותר מכל היוגה שעשיתי הפעם. אבל אי אפשר מיד. לכן כרגע, אני, הוא מעניין אותי, זה לא מעניין אותי, זה דברים כאלה, מבינה? כאילו, ואז מזה נבנה, ואז הוא יותר מעניין אותך, ואת יותר מעניין אותו, ודברים כאלה, ואם הוא, וזהו, ואז מזה מתפתח, או שלא מתפתח. מה הבנת שפיר? הבנתי שאם אני מחפשת אהבה אינסופית או משהו מושלם, זה לא בקטע של מישהו, לא בקטע של גבר או... גם לא בקטע של משהו, גם לא בקטע של משהו. גם לא בקטע של משהו, זה בקטע משהו אחר, זה משהו אחר. אם אני רוצה בכל זאת כן לעשות, כן להיות בזוגיות או להיות באהבה של גבר ואישה, אני צריכה לבוא מהמקום... לא שלחפש משהו מושלם, או לא לחפש את הדבר הזה שזה לא המקום, אלא להתחיל בקטן, לבדוק קודם כל אם זה נעים לי. אם זה נעים לי, בקטן להמשיך, ואז...